ולהבין לו לאדם בערב שבת מבית הכנסת לביתו, אחד טוב ואחד רע. וכשבא לביתו מצא נר דלוק ושולחן ארוך ומיטתו מוצעת, אומר יהי רצון שתהיה לשבת אחרת כך, ולאחרה עונה אמן בעל כורחה. ואילך מלאך אומר יהי רצון שתהיה לשבת אחרת כך, חלילה. ומלאך טוב אומר אמן בעל כורחה. יהי רצון שרק מלאכים טובים יברכו אותנו תמיד. שבת שלום.
הבעל, אברהם ששון אליהו, על הבעל, אברהם ששון אליהו, אייל, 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 טרמפטה, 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 איתי, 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 קלידים, יוסף לוי, רבי יוסף לוי, על התופים,